המסע שלנו, מסע ארוך של פרשת השבוע, ופרשיות שאנחנו בהן נמצאים זה הפרשיות של אברהם אבינו, זוג פרשיות של לך לך וירא, זה סוג הפרשיות של אברהם אבינו. הרב צבי יהודה ממשיך את זה, תמיד אומר זוגיות, הזוגות. אם היינו בשתי הפרשות הראשונות בראשית נוח, פרשיות פרה-היסטוריות, 2000 שנות תוהו שהסתיימו לנו בפרשת נוח, ואנחנו עכשיו בפרשה השנייה של אברהם, ובעצם בהמשך הניסיונות של אברהם, האמת שאני מאוד רוצה ללכת אולי ניסיון, נדבר על 10 ניסיונות האלה. אולי נעשה את זה בשבת דווקא, ונדבר על ניסיון לניסיון אברהם מתעלה. אני רוצה לגעת בסוגיה שנמצאת בליבה של הפרשה, בעיקר אולי אנחנו מתחילים את הפרשה, ומתוכה, עוד סוגיה שגם קשורה, אולי נוסיף אפילו, קורה אצלנו היום, פה איתנו בעם ישראל. נוסיף עוד משפט שתמיד אנחנו מנסים ללמוד ולראות מה ריבונו של עולם מחדש לנו היום בפרשה, מה עוד מתקדם, מה מתחיה לי, הבחור עכשיו בשיעור א' ב' ג', לא יודע, מה אתה רוצה, האברך, האדריכל, המהנדס, מה מתחדש לי היום בפרשה, ואיך אני איתה מתחיה בפרשת השבוע. אנשים יגידו שהפרשה היום זה אולי הבחירות באמריקה, או הפרשה היום זה פרשת עמונה, אבל הפרשה היום זה מה היום בפרשה, ומתוך זה להתחיל. כשאנחנו מסתכלים בפרשה, איפה אנחנו נמצאים? דבר ראשון, רש"י מיד מחבר לנו את זה לפרשה הקודמת. וירא השם אל אברהם, וירא זה מילה מאוד מיוחדת, מה זה וירא? נראה! לקרוא פרשה על וירא. וירא השם אל אברהם, והוא יושב באלוהים ממרא, ומיד רש"י מסביר לנו למה דווקא הוא נראה אליו שם, אבל וירא השם אל אברהם, ומה קרה? זה כמו שוירא, אתה בא ליד חבר שלו ואומר לו, שלום, בדרך כלל בכל מקום שכתוב וירא השם, יש מיד ויאמר, ויעש, וידבר, משהו. וירא השם אל אברהם באלוהים ממרא, והוא יושב פתח אוהל מועד כחום היום, נגמר הפסוק, וריבונו של עולם נראה אל אברהם, וזהו, זה נגמר המציאות. נו, ומה קורה עכשיו? ריבונו של עולם נראה אל אברהם, ומרגע זה לא קורה כלום. זה לכאורה מאוד מוזר. את רש"י זה מיד מכריח להגיד מה שעוד רגע נעמיק ברש"י, אני אגיד למה רש"י מכריח את זה. אבל למה באת? למה באת? נמשיך, ואז הפסוק עובר לתאר לנו את אברהם, וישא את עיניו וירא. תראו כמה פעמים המילה וירא חוזרת. וירא, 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 והנה 3 אנשים ניצבים לפניו, וירוץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחוו ארצה. 3 פעמים, עוד פסוק 2, נראה את זה עוד פעם. פסוק של ראייה. תחילת התורה, אנחנו מסתכלים על תחילת הפרשה, אנחנו מסתכלים על הפסוקים שחוזרים אלינו כל הזמן, פסוקים של ראייה. הם מילים של ראייה. המילה הבאה שחוזרת אלינו כל הזמן זה מילים של מהירות. תראו. וישא את עיניו וירא, והנה 3 אנשים ניצבים עליו, וירוץ לקראתם. פסוק הבא. וימהר אברהם, פסוק ו'. ויאמר אל שרה מהרי לושיסות, ואל הבקר רץ אברהם. וימהר אל הנער, פסוק ז' 3 פעמים. ויאמרו אליו וימהר לעשות, ויאמר לה... הרבה מהירות יש פה. יש פה ראייה ומהירות. אברהם כל הזמן ממהר, רץ. אומר לשרה, הוא מציע... בואו נתאר את התמונת מצב. רש"י מסביר לנו שאברהם אבינו אחרי ברית מילה. בן כמה הוא? 99 ברית מילה, לאה לידת יצחק. אברהם אבינו בן 99, ביום השלישי לברית המילה, 3 אורחים, ואברהם בריצה. תמונת מצב בית אברהם, כל יום יש אורחים. נכון? אברהם אבינו מכניס אורחים. כל יום יש אורחים. כל יום באים אנשים באמצע המדבר ואברהם אבינו עם האוהל, וכל יום מה שאנחנו רואים קורה פה. אני מתאר לעצמי את המצב, אם זה היה בבית אחר,
והגיעים אורחים, מהר, באו אורחים, מהר, לרוץ לבקר, לרוץ להביא חמאה ומים וקמח ולהפות עוגות ולעשות את זה ולעשות את זה, ואברהם מתחיל לרוץ אחרי הבקר. עוד רגע נראה את התיאור, שאברהם רודף אחרי הבקר והבן בקר בורח לו ובורח לו ובורח לו ובורח לו, ואברהם מתחיל לרוץ, עד שאיפה הוא תופס את הבן בקר הזה. זה נראה, זה מזכיר לנו עוד מישהו כזה, משה רבנו, נכון? גם של חסד שרץ ובורח ורץ. אבל אם זה היה אצלי בבית, אני לא יודע, בכל בית אחר, לא יודע להגיד נורמלי, הוא היה אומר, נו מערים, אברהם שלי, כל יום מהר! כל היום יש אורחים, כל היום מהר! טוב, היום יהיה רגע לנשום. הלוא כל יום יש אורחים, כל היום. אברהם לא יודע שהם מלאכים. עוד פעם למהר. בגיל 99. רגע אחרי הברית מילה. אולי ניכנס פה רגע לתכונה של אברהם שהיא כל כך מרכזית. אתם יודעים מי עושה ברית מילה בגיל 99? לעשות ברית מילה בגיל 99, ואחד שלא מפחד בגיל 99 להתחיל את כל החיים מחדש. הוא בן 99, אבל אתם יודעים באמת בן כמה הוא? בן 8 ימים. מה התכונה של תינוק בן 8 ימים? עזבו, תינוק עם דעת, בסדר? אתם יודעים מה התכונה של תינוק בן 8 ימים? הוא יכול להיות כל אדם. הילד הזה בן 8 ימים יכול להיות כל אחד. ואברהם אבינו, הוא נפטר בגיל 185, אברהם אבינו עוד 86 שנה מוכן להתחיל את כל החיים מחדש, מאפס. אני לא יודע כמה אנשים בני 16 הם כבר יותר זקנים מגיל 100. אני מכיר הרבה זקנים בני 18. צעירים בגיל 99, מהירות הזאת, עוד רגע נראה לאן היא מביאה את אברהם. ומהירות למה? מהירות למה? בואו נחזור רגע לראייה. נעזוב את המהירות הזאת, עוד רגע נדון בה, נחזור לראייה. מה יש לנו רגע בפרשה, רגע רק במבט על? אתם יודעים מה, נלמד בשבת את כל הפרשה, לא, בואו נלמד רגע את הדבר הזה. וירא אליו השם באלוני ממרא. תמונת מצב, קודשא בריחו, נראה אל אברהם באלוני ממרא. אברהם אבינו יושב פתח האוהל ככל יום. אני פשט פסוקים, לא רוצה יותר מזה. הפסוקים מבהילים במהותם. וישא את עיניו וירא, והנה 3 אנשים. מי זה? אברהם. לא, מי זה רואה? אברהם, נכון? וישא 3 אנשים, הוא רואה 3 אנשים. קודשא בריחו, תראו מצב מה עושה כרגע. עומד ליד אברהם, כנראה, נכון? עומד, ניצב באזור אברהם, נכון? והנה 3 אנשים ניצבים לפניו. וירוץ לקראתם. קודשא בריחו היכנו? חכה באוהל. נכון? אברהם אומר לו רגע, חוזר עוד מעט, הולך רגע לאורחים. נכון? ככה זה פשט, לא? אחרת איך אפשר להבין את זה אחרת? בסדר? פסוק הבא באמת מחלוקת. ויאמר, אתם רואים? וירוץ לקראתם וישתחו ארצה. ויאמר, אדוני, נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. מי אומר למי את הפסוק הזה? ברור שאברהם. מה? ברור שאברהם. למי? להשם. להשם. למלאכים. אומר לו, אל נא תעבור מעל עבדיך, תמשיך את המלאכה שלך. למלאכים. אולי היסוד, מה זה אדוני? יסביר את הכל. אדוני זה האדון, אחד מה3. אדוני זה שם של קודש או שם של חול? נפקא מינה הלכתית. אם הכוונה היא פה לשם השם, אז שסופר סתם כותב את זה, הוא צריך, כמו שכותבים שמות קדושים. אם הכוונה היא למלאכים, או ל3 אנשים, אז זה שם של חול. אומר רש"י, למי הוא אומר את זה? לגדול שבהם, ל3 אנשים. רש"י, מה? אנחנו רק רש"י. תפחיד אותי דברים אחרים. לגדול שבהם, וקרא כולם אדוני, ולגדול אמר אל נא תעבור. ובלשון זה אומר רש"י, הוא חול. דבר אחר, קודש הוא. הסבר אחר ברש"י. שרש"י נותן 2 הסברים, זה אומר ששניהם בפשט. עכשיו נראה את הפרשה כל רגע בשני הרבדים האלה. גם זה. קודש הוא, רואים ברש"י? והיה אומר לקדוש ברוך הוא להמתין לו עד שירוץ ויכניס את האורחים. הפסוק הזה מדבר על 2 רבדים. ושרש"י כותב
את שניהם, כלומר שניהם מסתדרים בפשט מושלם. כלומר, הוא התכוון לשניהם באמת, אני רוצה להגיד. ואף על פי שכתוב אחרי כתוב וירץ לקראתם, האמירה הייתה קודם לכן, רש"י מיד מתרץ. הוא קודם אמר, חכה רגע, קודשא בריחו, תודה רבה, חכה, תמתין רגע במקום, אל תזוז, ורץ לאורחים. צריך רגע להבין מה קורה שם בבית אברהם. עוד רגע נחשב קושיות קשות הרבה יותר. ודרך המקרות לדבר כמו שפירשתי אצלנו לא ידעו מורחים באדם, ושנכתב אחר והילד יש פה עוד הרבה, הוא מסביר למה הפסוקים לא כסדר. אז אם ככה, הפסוק הזה הוא נקודה מכרעת להבין מה קורה שם בכלל. אני חייב להגיד, אני החלטתי שהיום אני רוצה ללמוד אתכם פשט, רק להראות איך מהפסוק כל התמונה משתנה למקום אחר. ועוד רגע נראה, אז אם ככה לאן היא משתנה, מה קורה פה? מה קורה פה? אני רק חייב רק כמבט. אז עכשיו אברהם אבינו, ריבונו של עולם, הסכים לחכות. מה הוא עשה? שיחק בטלפון בינתיים, לא? מה הוא עשה? היה לו משעמם לקודשא בריחו, לא? מה הוא עשה באותו זמן? העביר תמונות בזה, לא יודע. ריבונו של עולם ממתין. ואז אברהם אבינו מתחיל עם המלאכים, נכון? נכון? וימהר, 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 וימהר. והיה נפלא, נכון? ואז היא צוחקת, נכון? ואז ויקומו האנשים, רואים פסוק י"ח? והם הולכים, נכון? ואז המלאכים הולכים, בסדר? פסוק כ"ב, פרק י"ח. ויפנו משם המלאכים, ויפנו משם האנשים, נכון? רואים פרק י"ח פסוק כ"ב? וילכו סדומה, ואברהם עודנו, איפה אתם רואים? פסוק י"ח, אמרת בעל פה. פסוק י"ח, פרק י"ח, פסוק כ"ב. ואברהם עודנו עומד לפני השם. נו? איפה? בואו שאנחנו חיכה שם במקום. כמו אלה טוב בפינה. בן ישאל בפשט, תראו לי מקום שאברהם עומד, נראה לי שעד עכשיו קודשא בריחו עומד, לא? איפה כתוב כאלה רק כזה? ואברהם עודנו עומד לפני השם, ריבונו של עולם מחכה כל הזמן, לפי רש"י, לא? ואומר רש"י, מה לו לכתוב, והשם עודנו עומד על אברהם. אומר רש"י, באמת, היה צריך לכתוב, והשם עודנו עומד מחכה לאברהם אבינו. אבל אי אפשר לכתוב את זה, תיקון סופרים מצינו. כלומר, שינינו כדי לשון נקייה, אבל באמת מי שהמתין שם, מי זה? השכינה מחכה שאברהם אבינו יגמור לעשות סיפורים הארוכים האלה שנדמים עליו כערבים שמשתחווים לעפר רגליהם, לכן הוא אמר להם לסוף את הרגליים. כלומר, ריבונו של עולם מחכה עד שאברהם יגמור את כל הסיפור. אני מדלג רגע במהירות, עוד רגע נחזור. פסוק למ"ג באותו פרק, אחרי שאברהם עושה איתו את כל התהליך של 50, 40, 30, 20, 10 ונעצר, נכון? וילך השם כאשר קילה לדבר אל אברהם, ואברהם שב למקומו. וילך השם, רש"י הולך עם אותו כיוון כל הזמן. בזמן שנשתתק אברהם, השתתק הסנגור, הלך הקדוש ברוך הוא, לפני כן הקדוש ברוך הוא לא יצא לעזור אותנו. קצת מוזר כל התהליך. בואו נחזור חזרה אלינו. אני יכול לראות את זה גם בפרשה הקודמת, שאברהם עובד על השם. ואז הוא אומר שם רש"י, מכאן שהצדיקים הם מרכבתם של מרכבה לשכינה. בסוף פרשת לך לך. אבל אני רוצה להתקדם טיפה. עוד רגע נחזור לזה. שאלה ראשונה, למה באים שלושה מלאכים? חברים, לא כיתה ג'. אחד בא לרפא את אברהם. חשוב! מצווה לרפא את אברהם. עוד רגע נשאל קושייה, למה צריך לרפא את אברהם? אני מיד מבין שאברהם הוא חולה. אני מיד מבין שאברהם אולי חולה תמיד. אנחנו צריכים תמיד מגן אברהם. ברוך אתה השם, מגן אברהם. צריך להגן על אברהם. צריך לשמור על אברהם, צריך להגן על אברהם, כי אברהם תמיד חולה. אני אקרא לזה, המציאות של אברהם, המציאות של החסד, היא תמיד בסכנה של מחלה. היא תמיד בסכנה. מה זה חולה? נגדיר את המילה, מה זה חולה? מה זה מחלה? מה זה לא בריא? מה זה בריאות? הרמוניה. נכון? כל הגוף הרמוני. מה זה מחלה? חוסר הרמוניה. כשאדם חולה, הוא לא הרמוני עם המציאות, נכון? אברהם חולה, יכול להיות שאברהם לא שייך למציאות הזאת? יכול להיות שאברהם לא רלוונטי למציאות? אני יכול להגיד את זה ככה, יהיו עשרות אנשים שיגידו, תקשיב, אברהם אבינו צדיק יסוד עולם. אבל ידידי, אי אפשר לחיות בעולם הזה כמו אברהם. זה מתאים לאחד בתור, אבל לחיות כולנו כמו אברהם, זה אי
המציאות. נגיד במילים אחרות, אברהם לא מוליד. אברהם לא מוליד כי אברהם הוא לא במציאות. תראה, יש צדיקים מיוחדים וזה, אבל אני כמו אברהם, זה לא מתאים פה, זה לא שייך. אברהם אבינו לא מוליד. צריך להגן על אברהם, צריך לרפות את אברהם. צריך לדבר על זה הרבה, נפתח את זה עוד רגע. מלאך אחד בא לרפות את אברהם, בואו נשים את המלאך הזה בצד. מלאך שני, למה בא? למה צריך? אברהם אבינו יודע את זה מפרשה קודמת. גם נאמר לו איך יקראו לו. למה צריך? מלאך שני. מה חדש? לבשר את שרה? טוב, למה אברהם לא מגלה לשרה? הוא לא יודע אם מותר, הפך את המלאך. קבל, נמשיך, מלאך שלישי. למה הוא צריך להגיע לפה? טרם מהשמיים. למה מלאך שהולך להפוך את סדום צריך לעבור דרך אברהם? אברהם נוכל לעכב אותו. אברהם לא יודע עוד שהוא הולך להפוך את סדום, הוא שומע את זה. מה? הוא אומר, מה אני אסתיר לו? לא שמעתי? הקדוש ברוך הוא אומר, מה אני אסתיר ממנו את זה? כן, זה לא קשור למלאכים, זה אחרי שהמלאכים הולכים. אצל אברהם באו שלושה מלאכים, נכנסו לפתח אוהל אברהם. אחד לבש חלוק רופא, הלך לרפא את אברהם. אחד לבש, לא יודע זה, הלך לבשר לשרה. השלישי, אין לו משימה. המשימה שלו ממשיכה אחר כך. וחז"ל גם מדייקים לנו. אחד המלאכים לא ממשיך לסדום, לסדום ממשיכים שני מלאכים, למה? אחד להציל את לוט ואחד להפוך את סדום. כלומר, מי שמיותר לא הולך. אין מקום עוד. אין מקום ברכבת הטרנס עליו, לא יודע איך לא יורדים, אבל אין מקום. אז למה אחד יורד לאברהם? למה מלאך שהולך להפוך את סדום הולך לאברהם? אני אחדד את הקושיה. אם היו יורדים שתיים מהשמיים, אחד לרפות, נכון? ואחד לבשר. ושניהם היו ממשיכים לסדום! אחד להציל, כמו שאחד באמת המשיך להציל, ואחד להפוך את סדום. למה היה צריך? להחליף. אומרים, לא יורד לשתי משימות. אבל זה שירד, המשיך אחרי זה למשימה הבאה בסדום. למה לא הוריד שלישי? ואתה יודע מה, כבר ירד, אבל למה הוא ירד לאברהם? למה לאברהם צריכים להגיע שלושה מלאכים? זה מיותר. אין דבר מיותר בתורה. מבינים את הקושייה? קושייה פשוטה. זו קושייה שצריך לשאול את כל ילד בן 5. אבא, למה המלאך של סדום הולך לאברהם? הוא לא אומר כלום. אין לו משימה, אין לו תפקיד. מה הוא עושה שם? כנראה ש... כנראה ש... אני רוצה לראות לכם אנחנו לומדים פשט. כנראה ש... מה? כנראה ש... לא, כן, אז מה? פשוט, ולכן כנראה ש... זה שדיבר איתו אברהם עכשיו. מה? שאברהם דיבר איתו בהתחלה. לא, זה לא תפקיד. כנראה שהפיכת סדום קשורה לידת יצחק. כנראה שבאמת לידת יצחק והפיכת סדום זה אותו אחד. וכנראה שסדום, רעת סדום וחטאתם, והמקום הזה שהריבונו של עולם רוצה להפוך את סדום, זה בדיוק היסוד של לידת יצחק. וזה אולי גם היסוד של ריפוי של אברהם. כי מה היסוד? בעצם הם עושים שליחות אחת שמתחלקת לשלושה כיוונים. בואו, עכשיו צריך להסביר מה אמרנו. מה זה לידת יצחק? לידת יצחק זה להגיד שלאברהם אבינו יש מציאות. זרע זה פשוט, זה הפשט. אברהם אבינו הופיע בעולם. אברהם אבינו קיים במציאות. כשיצחק נולד, אומרים שם ליצני הדור, מאבימלך התעברה שרה. כי אברהם אבינו לא יכול להוליד. כי התכונה הזאת של אברהם היא לא מציאותית. אי אפשר להיות איש חסד, חברים, זה לא רלוונטי. אתה לא יכול להיות כל היום מכניס אורחים ורץ כל היום להכנסת אורחים, זה לא הגיוני. אי אפשר לחיות ככה, תשמור משהו לעצמך. איפה האינטרסים? אתם מכירים יצור בשר ודם שאין לו אגו? אתם מכירים יצור בשר ודם שאין לו נפח, שהוא תופס סביבו? שכל כולו חסד, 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 בלי כלום? אתם מכירים יצור בשר ודם שבגיל 100 מוכן להתהפך ולהתחיל את החיים כמו ילד בן 8? בגיל 100? זה לא יכול להיות, אברהם זה לא. אומר שם עוג מלך הבשן, מה זה יצחק כזה? אני באצבע אחת מועך אותו. מה הוא רוצה לומר? כל תינוק הוא מועך באצבע. גם ליצחק אין קיום. צריך להגן על אברהם, להגן על התכונה הזאת. להגן על החסד
כי קשה מאוד להופיע אותו בעולם. לידת יצחק זה בדיוק הריפוי של אברהם, זו אותה נקודה. לידת יצחק זה העומק של הריפוי של אברהם. לרפות את אברהם באמת, זה לא מהברית. לרפות את אברהם באמת, זה לידת יצחק. לרפות את אברהם באמת זה לבשר את העומק של לידת יצחק. מה זה סדום? למה סדום זה בדיוק הפוך? מה זה סדום, חברים? אני רוצה לשבור כמה סדום. סדום זה לא אנשים רשעים. סדום זה לא גנבים. סדום זה לא רוצחים. סדום זה לא... אנחנו יכולים אולי לקרוא להם כאלה, אבל זה לא העומק של סדום. אנחנו עושים לנו חיים מאוד קלים, שאנחנו מתארים את סדום בכל מיני תיאורי דאעש כאלה, אני לא יודע. סדום זה אנשים מאוד הגונים, גם ישרים. אני אפילו אגיד, אני מכיר הרבה אנשים כאלה. חז"ל בפרקי אבות רוצים להגיד לנו מהי תכונה של סדום, לעומת התכונה של... בתרומה, סליחה, זה לא תרומה של זה, זה תרומה של סדום. מסבירים לנו שאדם שאומר, כאילו טוב, שלי, ושלך, גם שלי, זה רשע. מה זה הדבר הזה? הכל שלך בעולם? איזה מין רשע? הפוך. שלי שלך, וגם שלך. טוב, זה מידת חסד. אדם שאומר שלי, ושלך. חז"ל אומר, בפרקי אבות, מידה בינונית. שלי, שלך. דעה אחרת. שלי, שלך. זה מידת סדום. מה זה סדום? מה זה עולם בלי חסד? מה זה עולם בלי חסד? סדום זה אנשים מאוד רציניים, עובדים לפרנסתם בעמל יומם, משקיעים את כל יומם בלעבוד ולהרוויח כסף, מרוויחים הרבה כסף, ולא מוכנים לחלק אותו עם האחר. ויש בזה אידיאולוגיה. אתה לא יודע שאם אני אחלק את הכסף שלי עם האחר, זה יגרום לאחרים לא לעבוד? אתה לא מבין שכל ארגוני החסד האלה מגדלים אנשים פרזיטים? אתה לא מבין שככל שאתה יותר נותן יותר צדקה, אתה גורם לאנשים לא לעבוד ולא להתאמץ, ואתה מגדל אנשים נמוכי קומה? שלי, מה שעבדתי עליו הוא שלי. שלך לא נוגע באגורה אחת שלך. זה אנשים נפלאים שגרים בבית ענק, פרטי, עם גדר גדולה, ואומרים בבית שלי, זה שלי, מה אתה רוצה? אני אעשה מה שאני רוצה. רק אל תכנס אליי הביתה. זה הבית שלי, הכל נפלא. לא גנבתי שקל, הכל על פי דין, הכל על פי צד. למה שאני חייב לשתף בזה מישהו אחר? כל התרבות המערבית בנויה על סדום. כל התרבות של להשיג ולכבוש ולהרוויח עוד יותר, ושזה יהיה שלי, ואני אתפשט איתו, ואני אקנה עוד משהו, וכו' לזה, אני אמנף את עצמי לעוד נכס ולעוד נכס. כל התרבות המערבית בנויה על סדום. כל התרבות האימפריאליסטית, התרבות שכל אחד רוצה להשיג עוד, מה רע בזה? אני מכיר הרבה מאוד אנשים שאפילו חיים כמו סדום. לקרוא לסדום אנשים רשעים, בהרבה שיעורים שלנו אנחנו נראה שלקרוא לפרעה במצרים, הוא רשע כזה פרעה, זה מאוד קל להתמודד, אבל אתה צריך להתמודד עם הפרעה שאצלך בנפש, אז זה הרבה יותר קשה. להפוך את סדום לאיזה מין רשעים כאלה שאתה אין לך קשר אליהם זה מאוד קל. אבל להפוך אותם לאיזה משהו שהוא קצת יותר קשה, הוא גם אצלי בנפש, זה בהתמודדות הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה. כי סדום זה אצלי בנפש, גם אצלי יש משהו מסדום לפעמים. מה האנטיתזה לסדום? יש מפגש בין סדום לירושלים. פרשה קודמת, סדום וירושלים נפגשו. ולאורך כל ההיסטוריה נראה את ההבדל הגדול בין סדום לירושלים. איפה נפגשו סדום וירושלים? הם כל המלחמות. מלחמת העולם הגדולה של 4 המלכים ו5 המלכים. מלחמה עצומה, מלחמה ענקית. כל העולם נלחם. תחשבו איפה כל אחד, גדר לעומר, מלך אילם. מה זה אילם? זה כל האזור שם של פרה. נמרוד.
בכיבוש ענק, אתם יודעים איך כבשו פעם. היום כשצה"ל יוצא למלחמה, אז הטנקים יכולים להתקדם עד המקום ש... מילים אחרות, אם אתה לא יודע לתקוף את הדרג מאחורה, אז הטנק לא ייסע. צבא בלי דרגים, אז התחמושת נגמרת בסוף. גם הדלק נגמר, ונגמר מהר מאוד. אם אתה לא יודע לדחוף אספקה, אז אתה תקוע. במלחמת לבנון השנייה היו כוחות שלא הצליחו למשוך אספקה, כוחות נמוג. בהרבה מתורות הקרב של צרפת וגרמניה, במלחמת העולם הראשונה והשנייה, כשהאויב חדר, הם לא עשו כלום מולו, הם פשוט הלכו אחורה, ותקפו את האספקה. וזהו, נגמר, האויב הלך אחורה. גם נפוליאון, אין לו מה לעשות בלי שיירת דרג שדוחפת אותו, זה הכל נגמר. בעולם העתיק, מה היה שיירת האספקה? מה? כבש את המקום, פרנסים מהמקום, אוכלים את כל מה שיש שם. נגמר מה לאכול, ממשיכים לכפר הבא. אתם מבינים שארבעת המלכים בכיבוש ענק, הם כובשים, הפסוקים אומרים את זה. הם כובשים כל דבר שבא. ויצא, ויקו את כל שדה המלאכי, וגם את האמורי יושב בחצרות התמר, ככה על הדרך. ויקו את רפאים בהשתרות קרניים, את הזוזים, פרק י"ד. באים את הימים בשגותם, ואת החורי בערב שעיר, ואת אייל פרן על המדבר. ככה מהלך שלם, כל כפר בדרך הם רורסים. ואז תראו, אני רוצה לראות מה זה בדיוק סדום. פסוק י"א. ויקחו, אחרי שהם כובשים את סדום ואת עמורה ואת אדמה ואת זורים ואת כל המדינות האלה, מה הם לוקחים אחרי שהם כובשים? תקשיבו טוב. ויקחו את כל רכוש סדום ועמורה. מה? ואת כל אוכלם. מה זה אוכלם? מה? אנשים שם. אנשים, זה גם חלק מהרכוש, אתה לא יודע? אתם לא יודעים שגם אנשים זה רכוש? מה קורה בעולם העתיק? כבשת מקום, אז כל מי ששם זה עבדים שלך. זה גם רכוש. אז הם לוקחים את כל סדום ועמורה, ואת כל אוכלם, ואת כל אנשים, ואת הכל, דרך אגב, שימו לב איך הם מדרגים את זה. מה הדבר הראשון שהם לקחו? את כל הרכוש. מה הדבר השני? את כל הבני אדם פה, שאני אקח גם אותם. זה גם חלק מרכוש. בשלב הבא, את לוט ואת רכושו. וילכו. ויבוא הפליט, ואז אברהם יוצא למלחמה. מה קורה כשנגמרת המלחמה? תראו את אברהם, וישב את כל הרכוש, וגם את לוט ורכושו השיב, וגם את הנשים וגם את העם. פתאום אצל אברהם אבינו לא קוראים לנשים רכוש, אלא קוראים להם נשים. ומיד פתאום מתגלה משהו חדש. נגמרת המלחמה הגדולה ביותר, הרוגים, פצועים, כל העולם חרב, ויצא מלך סדום לקראתו אחרי שובו מהכותו, את גדר לעומר ואת המלכים אשר איתו אל עמק שווה. פתאום מגיע עוד מישהו שעד עכשיו לא היה בסיפור. תראו, המלחמה כולה קורית בארץ ישראל. פתאום מגיע עוד מלך. ומלכי צדק מלך שלם. מגיע פתאום המלך של ירושלים. ירושלים, שרש"י אומר שזה שם בנוח. ירושלים וסדום נפגשים. מלך סדום, מלך ירושלים, אברהם אבינו. מה זה ירושלים? ירושלים זה עיר שאין לאף אחד רכוש. הפוך מסדום. אם סדום זה מקום שהרכוש שלי הוא שלי, ומה ששלי הוא שלי, ואני עסוק בלצבור כל הזמן את השלי, ירושלים זה עיר שלאף אחד אין בו בית. כל הבתים בירושלים שעולים לרגל, זה לא שלך. כל הבתים בירושלים זה של הכלל. אני יכול לדפוק בדלת, שלום, גם אנחנו פה איתך. אם הגעת למקום שאין מקום לזוז בבית, יש גם הגדרה מה זה אין מקום לזוז בבית, תולים פתק פה אי אפשר לזוז, אצל השכנים. יש הגדרה מה זה אי אפשר לזוז בבית, שבכל חדר כבר יש משפחה, לא ילד לכל חדר. כל עוד לא, הבתים שייכים לכולם. אני מכיר מישהו שקנה בית בירושלים, וישבתי ליד אחד הרבנים, אבל להגיד לו, הרב, קנינו בית, ברוך השם, זה לא הבית שלך, אתה יודע. כי בירושלים כולה. ירושלים עושה את כל ישראל חברים. ירושלים לא נחלקת לשבטים, ירושלים היא מעל הממון. מעולם לא אמר אדם צר לי המקום בירושלים. מתי אדם אומר צר לי המקום? כשהוא בעל מקום. זה נהיה לו צר. אתם יודעים איפה צר לך? כשאתה חושב שזה שלך. תדמיינו, כי ישבת במקום לא שלך, בבית מדרש. מישהו אומר לך, אתה יכול לזוז טיפה? כן, כן, בטח. אתה יושב במקום שלך, ומישהו אומר לך לזוז קצת. זוז אתה, שלי.
מישהו ייתן לך פיסת שולחן, נשים עליה את הספר, אתה מרוצה. פיסת שולחן. למה? כי זה לא שלך. אם הגעת ראשון ותפסת מקום, אתה חושב שזה שלך, אתה מפריע, זה שלי! החזקתי, אני מוחזק. סדום וירושלים, זה שני הפכים. יוצא מלך סדום, ומלכיצדק מלך שלם והוא כהן אל עליון. ויאמר מלך סדום, פסוק כ"א, אל אברהם, תראו מה מעניין פה מלך סדום. תן לי את הנפש והרכוש קח לך. מה אומר מלך סדום? טוב, גמרנו עם הסיפורים? בואו נעשה ביזנס. הבנתי, מה אומר מלך סדום לאברהם? תקשיבו טוב, תן לי את הנפש. למה אומר לאברהם תן לי את הנפש? כי מה? תחשבו, למה מלך סדום? תחשבו, מלך סדום הוא סדום, נכון? הוא יודע שאין לאברהם מה לעבוד. הפוך! הרכוש שלך, הרווחתי. כי הרכוש שלך אתה ניצחת, אין לי תלונות! גם הנפש שלו הוא ניצח. כן, אבל אתה יכול לזרוק איזה עצם? את הרכוש הוא בכלל לא חושב לבקש! אפשר קצת את מה שנשאר מהרכוש הזול הזה של הנייטיבס פה, של הילדים, של הילידים, של העבדים, קצת כמה, שיהיו איתי, אני מלך בסוף, שיהיה לי כמה מסביב, להתחיל את הממלכה מחדש. הרכוש זה שלך, מה אני אעשה? אני לא יכול בכלל לדבר על הרכוש? כי הלוא כל המלחמה היא על רכוש, לא? למה יצאת על המלחמה בלי רכוש? ואומר אברהם אל מלך סדום, תראו את אברהם. אמרו לה, אתה בכלל לא בכיוון. הרימות ידיי אל השם, אל עליון, קונה שמיים וארץ. אולי לא הבנת, הרכוש הוא לא שלי ולא שלך. מי שחושב שהרכוש הוא שלו, יכול לחשוב שבמלחמה הוא ניצח והוא לקח. אתה לא מבין שרכוש הוא לא שלי ולא שלך, אנחנו רק משתמשים בו? עוד רגע נגיד משהו על זה, על סדום בכלל. אם איחוד והצרוך נעל, אם אקח מכל אשר לך, ולא תאמר אני השארתי את אברהם. טוב, זה המפגש הראשון, אני חוזר אלינו. מה זה באמת סדום? סדום זה המקום שאומר הרכוש הוא שלי. שהרכוש הוא שלי, אני בא עליו, אני מחליט מה לעשות איתו. אז אולי אני באמת לא רוצה לתת. אני מסתכל על, יש לנו, אני בקושי בתחילת הדף הראשון, תראו כמה עבדתי. כשהרכוש הוא לא שלך, כשאתה מבין שהרכוש הוא לא שלו, זה עולם שעושה חסד. אברהם זה איש של חסד. בית עם 4 פתחים, ושכל הזמן יבואו. כי שלי הוא לא שלי. כל הכסף שלי הוא לא שלי. דרך אגב, תראו לאן הפרשה מביאה אותנו. הפרשה מתחילה בבירור, האם הכסף שלי הוא שלי? אמרתי, אולי נדבר על הניסיונות, אבל זה פן אחר לדבר על הניסיונות. האם הכסף שלי הוא שלי? ואם הכסף שלי הוא לא שלי, אז מה אתה שומר אותו? זכית בהרבה ממון כדי לעשות איתו הרבה דברים טובים. אתה בוחר למות עם הכסף? מישהו כבר אמר לי, אני לא ימות, הוא רצה לתרום לאיזה משהו, אמרתי לו, אני יודע. הוא אמר לי, תראה, אני לא אלך עם הקבר, אני לא ימות עם הכסף. תן לי לעשות איתו דברים טובים. וכמה זה בדיוק סדום להגיד, אני אמות עם הכסף. מה התפיסה שבדיוק כנגד כלעשות חסד? זה אומר, הכסף נועד כשבזמן שאני עוד פה, הוא לא שלי. אני אעשה איתו הרבה דברים נפלאים. אבל אם אני הפוך והכסף הוא שלי, אז אולי אני אפילו ימות עם מעיל מזהב. תראו איך הפרשה מתקדמת להגיד שאולי גם, לא רק הכסף הוא לא שלי, אולי גם החיים שלי הם לא שלי, פרשת העקדה, איתה אנחנו מסיימים. לא ניגע בזה עכשיו. איך אנחנו מתקדמים להבין מה שלי, מה חשוב, מה הנושא פה? מה הנושא פה? אברהם אבינו מחפש כל היום את הדרך אל העולם הבא. אברהם אבינו כל הזמן מחפש את הדרך אל השכינה. אברהם אבינו זה אדם שמנסה לחבר שמיים וארץ. וכשאברהם אבינו רודף אחרי בן הבקר, וכתוב, הבן הבקר בורח לאברהם, ואברהם אבינו רץ אחריו, ולהזכירכם, אברהם אבינו יום השלישי למילה בן 99, ולאברהם אבינו יש הרבה עבדים. יש לו את ישמעאל בבית, בן 13, 12. יש עוד הרבה אנשים בבית. ואברהם אבינו רץ אחרי בן הבקר, והבן בקר בורח, ובורח. הוא אומר המדרש שבן הבקר בורח עד שהוא נעצר בפתח של מערה. אברהם אבינו תופס את הבן בקר בפתח של המערה ומריח ריח מאוד מוזר. נכנס פנימה, הוא רואה 2 אנשים שכובים ומעליהם נר דולק. אדם וחווה. הוא מגיע למערת המכפלה. והוא רואה שם את פתח גן עדן. אברהם אבינו במרוץ אחר החסד, ברדיפה אחר לעשות חסד, זה המדרש שמספר. ולכן אברהם אבינו התאווה, ובפרשה הבאה הוא קובר שם את שרה.
אברהם אבינו במרוץ אחרי החסד, באנטיתזה ההפוכה ב-180 מעלות לסדום, כי בעולם יש או סדום או ירושלים, זה לא יכול להיות ביחד. בעולם שבו הכסף הוא שלי, אז כל מה שאני שומע, כל מה שיש לי, אני אקנה איתו עוד משהו. אני אגדיל את הבית, אני אוסיף עוד גדר, אני אקנה עוד מכונית ואני אקנה עוד מטוס פרטי או אני לא יודע מה. אני אקנה עוד מטוס פרטי או אני לא יודע מה. אתם יודעים מה, נזכרתי, יש פרסומת לאחרונה ברדיו, שהיא מדברת על, נראה לי מפעל הפיס. היא כאילו צינית כזאת. מאז שהיית קטן, חלמת לעזור לדגים בניקורה, אני ממציא, אבל זה העיקרון, אני לא מכיר אותו בסוף. מאז שהיית קטן, חלמת לעזור לדגים בניקורגואה, רצית לעשות להם זה, ועכשיו שאתה מיליונר, תוכל לקנות להם בתים, להביא וטרינרים, להביא... זה כאילו, מה תוכל לעשות לדגים בניקורגואה, אני לא יודע, אני מבלבל לי הכל בראש, אבל זה לא משנה. או שתקנה פיל, או שתקנה מטוס. מה? לא, או שתקנה מטוס, ככה אני זוכר. כן. משהו כזה. אמרתי לכם, שטות שנכנסת לי לראש, לצערי, לא תוצא. עד שתבוא שטות חדשה, תשכיח את הישנה. מה הם בעצם רוצים לומר? חלמת כל כך הרבה חלומות, לתקן את העולם, לתקן את הכל. עכשיו שיש לך כסף? עזוב, יאללה, קנה וילה, קנה מטוס פרטי. בסוף אתה חשוב, אתה עיקר. זה הכסף שלך. אתה טרחת עליו, עבדת עליו, עמלת עליו. או אפילו להגיד את האידיאולוגיה ההפוכה, אם אני אחלק את כל הכסף שלי, אני אגרום לכולם להיות פרזיטים ולא עובדים. אם אנחנו נחלק קצבאות לכולם, אז מה יהיה סופה של המדינה? מי שמנסה כל הזמן, מי שהכסף שלו, אני אגיד לך, מי שחושב שהכסף שלו הוא שלו, הוא כל היום עסוק בלכבוש, ולנסות להשיג, לנסות לתפוס עוד משהו, לנסות להגיע לעוד מצב, להגיע לעוד מציאות, לכבוש עוד שטח, להרגיש להיות בעל משהו. אולי אני אגיד משפט יותר קשה, בסדר? מי שהכסף שלו הוא שלו, אז ככל שיש לו יותר כסף הוא אדם יותר גדול. מי שהכסף שלו הוא שלו, ככל שהוא מרבה נכסים, הוא גדל. אז הוא עסוק כל היום בלהרבות נכסים. זה המשימה. מי שהכסף שלו הוא לא שלו, הוא יכול להרבות נכסים, אבל הוא לא עסוק בזה. הוא יכול להיות בעל הרבה אמצעים, אבל זה לא המשימה שלו לכבוש ולהשיג כמה שיותר. לא על זה הוא נלחם, לא זאת מטרתו בחיים. אם בתכונה הפנימית שלך אתה חושב שהכסף הוא שלך, אז אתה חייב לכבוש. כי זה הגדרת עצמותך. אם בהגדרת הפנימית שלך, הכסף שלך הוא לא שלך, אז אין שאלה. לכן לצדקה אנחנו נקרא צדק. זה הצדק, זה הדין. זה לא חסד לתת צדקה. זה תיתן כי זה לא שלך. ואברהם אבינו, קצת מצחיק, לא? קצת נראה הפוך. אברהם אבינו כאיש החסד, מגן על אלה שלא עושים חסד. הוא מגן על סדום, לא? אברהם אבינו עומד ונלחם להגן על סדום. סדום אלה שלא עושים חסד, נכון? בדיוק הפוך. איש החסד מגן על אלה שלא עושים חסד, ורק מילה אחת משנה את כל הסדר. היא לא מובנת. כשאברהם אבינו הולך לעמוד, להגן על סדום, מה הייתם מצפים שהוא יגיד? אפשר ריבונו של עולם קצת חסד בעולם? אפשר ריבונו של עולם קצת חמלה בעולם? אפשר ריבונו של עולם קצת שיחולו רחמך על מידותיך ותוותר? אתם יודעים מה אברהם אומר? אברהם אומר, לא כל אחד מהדברים האלה. עשו קפה. חלילה לך, תקשיבו טוב, אברהם אבינו בעצם תוקף את ריבונו של עולם. זה לא הגיוני, אבל תראו גם איזה מילה הוא משתמש. חלילה לך, חולין לך. אתה לא מתבייש? חלילה לך מעשות כדבר הזה, להעמיד צדיק עם רשע, והיה צדיק הרשע. תראו טוב, חוזר על זה. חלילה לך, אבל עכשיו הוא מוסיף מילה.
השופט כל הארץ לא יעשה משפט? אומר לו, ריבונו של עולם, אני לא רוצה חסד, אני רוצה דין. אבל בדין אתה חייב לוותר. אני לא רוצה חסד, אני לא רוצה טובות. אני רוצה דין, אבל בדין צריך לצאת פה זכאי. בדין צריך לשנות פה את כל המציאות. בדין אתה לא יכול להרוג את זה. אומר המדרש, אומר אברהם אבינו, ריבונו של עולם, אם עולם אתה רוצה, אני לא אומר את זה בדיוק, אני אומר את זה בעל פה, אם עולם אתה רוצה, אז אין בו בני אדם. ואם דין אתה רוצה, אז אין בו עולם. סליחה, הפוך, אם עולם אתה רוצה, אז אין בו דין. אם דין אתה רוצה, אין עולם. ריבונו של עולם, אתה יצרת בני אדם? אתה יצרת עולם? יצרת עולם? אם אתה תמיד תשפוט על דין, אין עולם. אם אתה רוצה דין, אם אתה רוצה עולם, אין דין. אם אתה רוצה דין, אין עולם. ולכן אני אוסיף, בדין הם זכאים! כי אתה רוצה עולם. זה לא חסד. זה דין. צריך להבין את העומק של אברהם. אתם יודעים איפה עוד נפגשים עם זה? שואל לך אדם סויפר שאלה מרתקת. למישהו יש תשובה. אומר אדם סויפר, אומר אברהם, אני מכסה אני מאברהם את אשר היו יהיה. שם שגיל לפני כן. על אברהם עוד יהיה לגוי גדול, עצום ורב ונברחו בו כל משפחות האדמה. שואל לך אדם סויפר שאלה, עוד רגע נחזור אלינו. הוא אומר, רגע, אני רוצה להבין, אברהם הוא נביא, לא? אברהם הוא נביא? אם אברהם הוא נביא, אז מה זאת אומרת אתה מכסה אני מאברהם? הוא נביא, מגלים לנביאים, מה עושים, לא? תראו את הפסוק, זה מדהים, זה קצת לפני כן. ויאמר השם, המכסה אני מאברהם את אשר אני עושה? פסוק י"ז. ואברהם היו ילד גוי גדול עצום ורב ונברחו בו כל משפחות האדמה. כי ידעתי, כל משפחות הארץ, כי ידעתי למען אשר צווה את בניו ואת ביתו ושמרו אחריו דרך השם לעשות צדקה ומשפט למען הביא. זה כאילו השם מתנצל על זה שהוא הולך לגלות לאברהם. תקשיבו טוב, אני זוכר את המשפט הזה, שמעתי אותו, את הלימוד הזה לפני 20 שנה. ועד היום הוא מהדהד בי. ויאמר השם המכסה אני מאברהם את אשר אני עושה. אברהם אבינו היה לו נביא, הוא צריך לדעת, נכון? אומר החתם סופר, אברהם אבינו היה נביא, אבל לא כל כך טוב. לא סיים את הפקולטה לנביאות בהצטיינות. הוא פרש באמצע תואר ראשון לנביאות. אברהם אבינו, נכון, הוא נביא, אבל הוא לא היה צריך לגלות לו את הסוד הזה. למה? כי הוא לא סיים את הפקולטה לנביאות ברמה מתגברת. אברהם אבינו הוא לא נביא שיכול לדעת את הדבר הזה, הוא נביא ברמה אחרת. אבל למה אברהם אבינו לא היה נביא ברמה גבוהה? תראו איך הפסוקים מסתדרים אחד לאחד, זה פשט מדהים. אומר לך, אתם סופר, אברהם אבינו עמד לעצמו ואמר, אם אלמד ואתקדם, אני יכול אפילו לברוא מלאך. נביא גדול. אבל מה ריבונו של עולם רוצה יותר בעולם? מלאכים או בני אדם? אם אני אלמד עוד ויברא מלאך, אז מי יהיה עם כל האנשים פה בעולם? אז אני אלמד פחות! ואני אלך לעשות את הנפש אשר עשו בחרן. ואברהם מגייר את האנשים ושרה גם מגיירת את האנשים. ואברהם מגייר את האנשים, מגייר את האנשים, מגייר את האנשים. מצד האמת אברהם לא צריך לדעת את הנבואה הזאת. עכשיו תראו את הפסוקים מסתדרים. ויאמר השם, והשם אמר, המכסה אני מאברהם את אשר אני עושה? הלא, נכון, אברהם לא צריך לדעת, אבל איך אני מכסה את זה ממנו? הלא, ואברהם היו ילד גוי עצום גדול ורב ונברחו בו כל גויי הארץ, כי ידעתי ואני יודע למה הוא לא עשה את זה. למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, למען נביא השם על אברהם את אשר דיבר עליו. אברהם אבינו יכל להיות גם גדול הנביא, אבל הוא בחר להתעסק בנו, בכולנו. אז בגלל זה, אתה מכסה לי מאברהם. אתם מבינים מה זה איש חסד? אתם מבינים מה זה אברהם האיש חסד, או ירושלים מול סדום, כהפך אחד גדול? אברהם אבינו בריצה אל החסד, במהירות אל החסד, ואחרי שקודש הבריך הוא מתגלה ומחכה. וצריך לדבר על ההתגלות של ריבונו של עולם עכשיו, ועל הצדיקים שהם הרכבתם של השכינה, כמו שרש"י אומר, וכל זה אני לא נכנס לזה עכשיו.
לרוץ, למהר, ללוש, יביאו אותך אחרי זה לראיית אלוקים ולשכינה. אני יכול להמשיך לשאול, אז למה צריך את המלאכים בכלל? למה ריבונו של עולם לא גילה את הכל לאברהם? למה צריך את המלאכים? למה צריך מלאכים? ריבונו של עולם לא יכול לבשר גם בשרה. הלא הוא כבר שם, הוא לא יכול גם לרפות את אברהם. אולי יש פה משהו קצת יותר מוזר, יותר גדול. נגיד את זה, עם זה נסיים. לבנות אדם שמוכן בגיל 99 להתחיל את הכל מחדש, רק אדם שהחסד הוא הבניין אצלו. וכשהחסד הוא הבניין אצלו כי הוא מבין שכל מה שיש לו בחיים זה לא שלו. הוא רק משתמש בו. והוא כל רגע מוקיר תודה לאשתו, לבניו, לבנותיו, להוריו, לכל רגע. תודה רבה שאתה אפילו חבר שלי. הוא כל רגע מוקיר תודה, וגם אם הוא לא אומר את זה, הוא חי בתחושת תודה עצומה. אז מרגע זה הוא אדם בלי נפח, כי זה לא שלו. זה לא שלו. סופר על אחד, אני חושב שזה חפץ חיים, שהגיע לאיזה ביקור באיזה עיירה. לאיזה ביקור באיזה... לא, סליחה. איזה עשיר הגיע לביקור אצל החתן סופר. ואמר לו, יושב בבית של החתן סופר, הוא רואה ריהוט מאוד דל. שולחן, כיסא, דברים, אין כלום עד כלום. לא, אבל למה לכבודו אין בית, ריהוט? החתן סופר שואל את אותו עשיר. לא החתן סופר, החפץ חיים, אני חושב, אני לא בטוח, נראה לי חפץ חיים. הוא אומר לו, סיפורי צדיקים, אתה זוכר פעם אחת, אבל זה מתרבה, לפחות אצלי זה מתבלבל השם. הוא אומר לו, ואיפה אתה מתאכסן? הוא לא, אני במלון, באכסניה. לא, ואיזה ריהוט הבאת איתך לפה? לא, אני אורח, לא הבאתי כלום. גם אני אורח. בעולם. כשאדם חי ככה, אז הכל במקום, אני אורח. אתה יוצא לטיול, מה אתה לוקח? טיול 70 שנה, 90. מה אתה לוקח? מה שאתה צריך לטיול. מה שלא, אפשר גם לתת. מה שלא אפשר גם... לא, תיקח מה שאתה צריך. אתה יודע מה, גם שיהיה נעים בטיול, שיהיה מרווח. אבל אתה זוכר שאתה... זה לא שלך וזה לא אתה וזה לא... ומיותר להמשיך. וכשזה כן שלך וזה כן אתה, אז כל ההגדרה העצמית שלי מתוך זה, עכשיו צריך הרבה ועוד הרבה. ואני גם צריך שלא לא יהיה, כי זה אני מולו, נכון? כשלי יש ולא אין, ואפילו יחסר ממני, אם אני אתן. אברהם אבינו כאיש החסד, בדיוק מול סדום. סדום בירושלים, זה לא הולך ביחד. או שאתה בסדום או שאתה בירושלים. הניסיון הזה של אברהם זה בדיוק הניסיון הזה של העמידה אל מול החסד. והייתי מוסיף פה עוד כמה דברים, אבל עד השעה אני לא אגיד. אני אוסיף רק נקודה לשאלה, אני מדבר עליה הרבה בשבת. הייתי אומר שהניסיון הכי קשה לאברהם זה ניסיון העקדה. אבל מי שמסתכל בפסוקים, אני יכול לראות, ניסיון העקדה הוא לא ניסיון קשה. תגידו לי, לבן אדם שקפץ לאש, וניצל, להקריב את הבן זה ניסיון קשה. כל ההסתכלות מסביב. הוא קפץ לאש. וניצל! אני חייב להגיד לכם, שאם היו זורקים אותי לכבשן אש, ראיתי ניצל, אני מבין שהשם הוא... אין דיון בכלל. מה השאלה? יש שאלות למישהו שקופץ לאש? יוצא שהניסיון של הקפוץ לאש הוא הרבה יותר קשה מהעקדה? לא? אם אותי היו לוקחים, זורקים לכבשן אש, וכל העולם רואה את הנס. מה אתה עוד צריך בחיים? עכשיו יש לך דילמות על דברים אחרים? מה השאלה? או שיש ניסיון יותר קשה מהעקדה. צריך להבין אותו.